לבריאות, כתבה ריקי זקן. כל מה שאתם צריכים זה רק להיות בריאים. בריאות ודי, בריאות ידידיי. לבריאות, כי זה מוצא חן בעיניי. שמש יקרה, חיבוק קרוב וחיוך טוב. וזה טוב, טוב, טוב. זה בריאות. כל מה שאתם צריכים זה רק להיות בריאים. בריאות ודי, בריאות ידידיי. לבריאות, כי זה מוצא חן בעיניי.